אני בת 11. היום אני אראה לכם איך להכין צמיד לבבות חמודים. רגע, אני אראה לכם איך הוא נראה. ככה. הוא מאוד פשוט, אבל הוא יפה. רגע, אנחנו מתחילים. שנייה. טוב. אם אתם רוצים לעשות בדיוק בצבעים שלי, שזה הצבעים האלה, תעקבו אחריי. דבר ראשון, אני לוקחת גומיה לבנה ושמה אותה לכאן. רגע. עושה כך. רגע. הנה. לוקחת שתי גומיות סגולות. עכשיו, אחת אני עושה לכיוון הזה, את השנייה אני עושה לכיוון הזה. אני מורידה, לוקחת גומיה כחולה, עושה אותה הצידה. עוד כחולה, עושה הצידה. עכשיו אני לוקחת גומיה לבנה, ועושה לאמצע. עכשיו, נחזור לגומיות הסגולות. לקחתי עוד שתי גומיות סגולות. אני אעשה אחת לכאן, ואחת לכאן כמו מקודם. אני מדגימה שוב. לוקחת כחול לצד שמאל, עוד כחול לצד ימין, גומיה לבנה, הנה תראו, לאמצע. אני חוזרת עכשיו לעשות גומיה סגולה לצד שמאל, גומיה סגולה לצד ימין. לוקחת שתי כחולות, שמה גומיה כחולה לצד שמאל, שמה גומיה כחולה לצד ימין, שמה גומיה לבנה לצד לאמצע. לוקחת שתי גומיות סגולות עוד פעם. מי שכבר הבין איך עושים יכול להמשיך בלעדיי. הנה ככה עכשיו. לוקחת גומיה, שתי גומיות כחולות, עושה אחת לצד שמאל, את השנייה אני עושה לצד ימין, לוקחת אחת לבנה, עושה אותה לאמצע, שתי גומיות סגולות, אחת לצד שמאל, אחת לצד ימין. עכשיו, שתי גומיות כחולות כמו מקודם, גומיות כחולות, אחת לצד שמאל, כמו מקודם, אחת לצד ימין, לא אוריד, ולבנה לאמצע. שתי סגולות, אחת לצד שמאל, אחת לצד ימין, כחולות לשתי הצדדים, צד שמאל, צד ימין, ולבנה, לבנה לאמצע. עוד פעם, סגולות, צד שמאל, צד ימין, שתי כחולות, וחזרה לבנה לאמצע. אני מפסיקה כאן במקום להמשיך עד הסוף. אתם יכולים להמשיך עד הסוף, אבל אני שנייה צריכה לעשות עוד שתי סגולות, וככה אני אמורה לסיים את הצמיד. סגולה לכאן, סגולה לכאן. עכשיו אני הופכת לכלום. לוקחת גומיה לבנה, סגולה, מסובבת אותה על היד שלושה פעמים, לוקחת את המסרגה ועושה דבר כזה, מוציאה מהיד שלי,
מניחה כאן מעל כל הגומיות. לוקחת אחורה את הגומייה הסגולה. ולוקחת את האחרונה שאצלי לבנה. מביאה אותה קדימה. אני עכשיו הולכת לכאן. מביאה את הכחולה לכאן. מביאה את הכחולה לכאן. עוד פעם אני הולכת אחורה. רק רגע. קדימה. לוקחת את הכחולה מצד שמאל. לוקחת את הכחולה. רגע. מצד ימין. עושה עוד פעם. אם קלטתם אתם יכולים להמשיך בלעדיי. לקחת את הלבנה האחרונה. עכשיו אני לוקחת גומייה כחולה מצד שמאל. עוד גומייה כחולה. רגע. מצד שמאל. הולכת אחורה בחזרה. לוקחת לבן. לוקחת אחת לבנה. לוקחת את האחרונה בעצם. שזאת אצלי הגומייה הלבנה. כמו מקודם. מניחה אותה כאן. כמה דקות. ועוד פעם לוקחת את כל הגומיות שלנו אחורה. את הלבנה. קדימה. וכחולה. נתקע לי המקל. כחולה שמאל למקום. כחולה מצד ימין למקום. לוקחת עוד פעם את כל הגומיות אחורה. לוקחת את הלבנה שמאחורה. עכשיו לוקחת את הכחולה מצד שמאל, מניחה. את הכחולה מצד שמאל. ומניחה. עוד פעם לוקחת את הלבנה אחורה. את כל הגומיות אחורה לוקחת את הלבנה קדימה. התבלבלתי. עכשיו קדימה את הכחולה. קדימה את הכחולה. עכשיו לוקחת את הסגולה מכאן. עכשיו בעצם אני לא צריכה את הסגולות שהיו בסוף, כן? אלה סתם מיותרות. אלה שכאן. אני בעצם עכשיו לוקחת את כל אלה אחורה. ממש מוציאה אותם ככה. לוקחת כל גומיה שאתם רוצים. אני מתכוונת לאיזה צבע שאתם רוצים. מכניסה בתוך וככה. אני לוקחת סוגר. סוגרת. מניחה בעצם. עכשיו אני מלפפת. קוראים לצמיד הזה לבבות חמודים. בגדול אבל. תראו, חכו, אני אסגור עם הסוגיה כמו קודם. תראו, הנה, קוראים לו לבבות חמודים בגדול. זה לבבות חמודים בקטן. למה? כאן הלבבות יוצאים ממש, כאן הם צמודים. לבטל את זה. הנה.
ביי.